לפני כמה שנים אני וחבר שלי קנינו רכב חדש ורצינו לבטח אותו בשביל לסוף סוף לנהוג עליו. התקשרנו למלא חברות ביטוח, מלא, וכולם אמרו לנו, אין לכם עבר ביטוחי, נהגתם רק על הרכב של ההורים, ובגלל זה אנחנו לא מבטחים אתכם. אפילו אחת החברות אמרה לנו, לכו תחפשו בחברה אחרת, כזה. בגלל שאני נהגתי רק על הרכב של ההורים, וזה היה כמעט 10 שנים, לא היה לי עבר ביטוחי. 9 שנים נהגת, בחיים לא עשיתי תאונה, לא קרוב לזה אפילו, ווואלה, לא מתאים להם לבטח אותי. עד שהגענו לביטוח ישיר. הכל היה סבבה, עד שיום אחד חבר שלי נתקע באמצע מחלף. כולם צפרו לו, לא היה לו מה לעשות, לאן להזיז את הרכב, מסוכן, הוא נלחץ. אמרתי לו, תרים טלפון לביטוח. הם טיפלו בזה כל כך מהר שאני והגרר אשכרה הגענו ביחד. אני, כדי לאסוף את חבר שלי והגרר את הרכב.